שלום, כיף לחזור לכאן. היום טיפ פרקטי לחלוטין. איך מכינים את הילד או את הילדה לטיפול שיניים ראשון? עידו היה בערך בגיל 11 כשהיה צריך לעבור טיפול אורתודנטי, ולפני כן הוא היה צריך לעבור ניקוי של אבן וסתימה קטנה בשן. ביקור ראשון אצל רופא שיניים, אני לא ידעתי איך הוא יתנהג, אם הוא ייבעל, אם הוא יאפשר בכלל שיטפלו בו, מה יקרה, אולי פתאום יהיו התפרצויות, לא היה לי מושג. שמעתי על עזרה עם גש צחוק, נתנו לי כל מיני עצות, אבל החלטתי באופן אינטואיטיבי ללכת לרופא שיניים רגיל, לטפל בה בצורה רגילה, אבל חשבתי לעשות איתו איזשהו סוג של משחק, להלן בשפת הגדולים, סימולציה של רופא שיניים. הסברתי קודם כל לעידו בשפה הכי פשוטה שאפשר, לא היה לי מושג מה הוא מבין, בשפה הכי פשוטה, קודם כל שהוא צריך לעבור טיפול אורתודנטי, הסברתי לו במילים מאוד פשוטות מה זה הטיפול הזה, מה צריך להתבצע, והסברתי לו גם לגבי העניין של הניקוי אבן ולגבי הסתימה, הכל. ואמרתי לו, בוא נעשה משחק, שאמא היא רופאת שיניים, ואמא, רופאת השיניים, תעשה לך היום טיפול ראשון בשיניים. אתה מסכים? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, אוקיי. הכנתי את כל הציוד של רופא שיניים, את כל כלי המשחית, לקחתי מגש, הלכתי עליו מגבת לבנה, עליה שמתי כל מיני אביזרים שיכולים לדמות לאביזרים של רופא שיניים, כפיות, קסמים, לא זוכרת, כוסות, מים, קערה שדמתה כיור. לבשתי איזשהו בגד לבן ואמרתי לו שיצא מחוץ לדלת ושידפוק לפני שהוא נכנס לרופא שיניים. הוא דפק, אמרתי לו, כן, תיכנס. שלום עידו, זאת אמא, רופאת השיניים. אנחנו נעשה לך היום סתימה, בוא תשכב. הוא שכב, לקחתי פנס, אמרתי לו שיפתח את הפה והתבוננתי עם הפנס בתוך הפה שלו. אמרתי לו, תפתח את הפה גדול. הוא פתח, אמרתי לו, זה לא מספיק, לקחתי 2 כפיות ופערתי לו את הלחיים, התבוננתי ופערתי עוד קצת ככה על גבול הכאב, כדי שירגיש מה שקורה אצל רופא שיניים. קצת כואב שם, קצת לא נעים שם, קצת מגעיל ורואה שם. ראיתי שכואב לו, שחררתי, אמרתי לו, אוקיי, תפתח שוב את הפה כי אני צריכה לבדוק לך את השיניים. הפעם הוא כבר יותר הבין והוא פתח את הפה, לקחתי את הכפיות, כפית אחת, הסעתי לו את הלחי, ועם השנייה התחלתי כזה לבדוק, לנקוש, לגעת בחניכיים, לגעת בשיניים, לחפור, כאילו. אמרתי לו, אוקיי, צריך לעשות זריקה כדי שטיפול לא יכאב. הזריקה תכאב קצת ולאחר מכן הכאב ייעלם. אתה מוכן? הוא אמר לי, כן, לא ממש מושג מה זה. אוקיי, לקחתי את הכיסם שיניים, להלן מזרק, ודקרתי אותו בחניכיים. דקרתי ככה, כאב לו, דקרתי אותו טיפה ושחררתי. אמרתי, מצוין, הזריקה התבצעה, כל הכבוד עידו. אפשר להתחיל בטיפול שיניים. שוב לקחתי את הכפית, הסעתי את הלחי והתחלתי לחפור ולעשות את הסתימה כהלכתה. חפרתי, נגעתי, שיחקתי, עשיתי כל מיני דברים מאוד מקצועיים, כייעוץ לרופאת שיניים עם רקורד של הרבה שנים בטיפולי שיניים. לקחתי טישויים, נגעתי, לקחתי חוט דנטלי, שיחקתי, בסוף לקחתי בשביל הכיף גזה, אמרתי לו, תנעץ אותה בין השיניים, חזק, תשחרר, הוצאתי. אמרתי, מצוין, עידו, הטיפול שיניים מסתיים, כל הכבוד, הבאתי לו מראה, תסתכל, תתבונן. יפה מאוד. טיפלתי לך בשן והיא תוקנה. כל הכבוד, עידו, מגיע לך פרס, כמובן, פרסים זה דבר נפלא. כמובן שכל הטיפול הזה התנהל בצורה של משחק, בכיף, כל פחד שעלה בי, הדפתי. אני, בלב שלי, פנימה, ובמוח שלי אמרתי, אני סומכת עליו, הוא יעבור את זה, כמו שחלקנו עוברים את זה, יש כאלה שעוברים את זה בצורה פחות טובה, אבל הוא יעבור את זה, כמו שאני לפחות עברתי את זה, אין סיבה שלא. והוא אמרתי לו, אוקיי, איזה פרס אתה רוצה? הוא אמר, אני רוצה במבה. אמרתי לו, מצוין, את הבמבה תקבל מחר אחרי הטיפול אצל רופא שיניים, שאנחנו נלך אליו מחר. למחרת הלכנו לרופא שיניים, והניקוי אבן והסתימה עברה בצורה מדהימה, כלילה. הוא עבר את זה כמו גדול, והוא קיבל את הפרס שלו.
ולאחר מכן עבר טיפול אורתודנטי במשך הרבה מאוד שנים, בצורה נהדרת. הוא ידע לתחזק את הגשר, צחצח שיניים כייעוט. היום יש לו איזשהו גשר משמר, שהוא שם אותו בלילה, והוא עושה את זה בצורה מוקפדת, אף אחד לא בודק אותו, והוא מנהל את זה בצורה טובה ושומר על ההיגיינה של הפה ושל הגשר. זהו, אני מאחלת לכם טיפולי שיניים מוצלחים. אם יש לכם איזושהי שאלה, אני אשמח מאוד שתכתבו לי כאן מתחת לסרטון, או כל שאלה אחרת, אני גם כן אשמח. שיהיה בהצלחה. ביי, להתראות.